רוזמרין, מת אורגניקו. אז לפני שנתחיל, לא לשכוח לעקוב אחרי הערוץ, וחוץ מזה, אם אתם מעוניינים בהדרכה פרטית או קבוצתית לגבי גידול צמחים, או אפילו עזרה בעיצוב הגינה או בעצם בתכנון הגינה, אתם מוזמנים לפנות אליי בפרטי. אז רוזמרין בעצם זה צמח שיחי, זה שיח, שכיום החליפו לו את המשפחה והוא שייך למשפחת המרווה. שזה די מעניין כי הפרחים נראים אותו דבר, אבל העלים שונים מרוב המרוות שאני מכיר, כנראה בדיקות גנטיות שביצעו והגיעו למסקנה הזאת. אז העלים מכילים, גם ריחניים, יש הפרחים מושכים מאביקים והרבה מאוד, אפשר לגדל אותו גם בתור צמח נוי, וגדל בתנאי אקלים של ים תיכוני, סובטרופי או ממוזג, באזור מידות ל-8 עד 11. ואפילו אפשר קצת יותר קר. עלים יכולים להיות מירוקים, מכהה עד בהיר, תלוי בזן, תלוי בכמות חשיפה לשמש, והפרחים יכולים להיות בעצם כחולים, סגולים, או אפילו עוד נדיר, אבל יכול להיות ורודים. כשכמובן בשיא הפריחה של הצמח, הוא מושך הרבה מאוד מאביקים, וגם זה בעצם נראה כמו בעצם שטיח של פריחה, שזה מאוד נחמד. לא כל הזנים עושים את זה, יש זנים שהם פורחים קצת פחות. אז ככה, איך לגדל? אפשר להתחיל לגדל מזרעים, שתילים או מאיחורים. עדיף קרקע שהיא תהיה מנוקזת אבל לא מחייב. קרקע עשירה גם הוא מעדיף אבל גם לא מחייב. אם אתם מתחילים באיחורים, אז אפשר לעשות איחורים על בסיס מים או על קרקע. להוסיף הורמון השרשה זה תמיד עוזר, אבל לא מחייב מציאות. אפשר להשיג מספיק ענפים, אפילו מהרחוב, ולקחת. לא כדאי לקחת את זה, לקטוף מאזורים סוענים. לפי מה שהבנתי, הצמח אוגר הרבה דברים מהאוויר, ולא כדאי לכן להשתמש. יש צמחים פחות רגישים, אבל הבנתי שהוא מהבחינה הזאת מנקה את האוויר, ולכן הוא צורך את כל המינרלים. אבל אתם יכולים לקחת, לא מינרלים, את כל הזיהום אוויר, אני מתכוון. אז אתם יכולים לקחת פשוט איחורים ממקומות שגדלים, ופשוט לגדל את זה בעצמכם. צריך לדעת שהצמח יש לו אלופתיה, זה אומר שהוא בעצם מונע מצמחים אחרים לגדול, והוא גם אגרסיבי. עונת השתילה יכולה להיות כל השנה, עדיפות לאביב או לסתיו. מזיקים עיקריים זה קנימות, וגם הנמלים שמעבירות את הקנימות. עונת הגיזום אפשר כל השנה, עם עדיפות בעצם לחורף, אבל אין חובה לגזום, זה יותר לעיצוב, ענפים מתים שזה עושים כל השנה, וכמובן לקציר, למען אכילה. גודל הצמח בהתאם לזן הוא בין 30 סנטימטר עד 2 מטרים. קצב הגידול הוא בין בינוני עד מהיר, ודורש כמות מועטה עד בינונית של מים. הוא אוהב מים סך הכל, אלו, אבל הוא יכול לשרוד גם עם כמות מועטה, ואפילו עמיד ביובש. כמובן אחרי שהצמח נקלט היטב. הצמח יכול לגדול בין שמש מלאה, עד אפילו צל מלא, קצת בעייתי עם צל, צריך הרבה אור, והוא לא יגדל טוב, אבל הוא יכול לשרוד. ולרוב לצריכה ביתית זה מספיק, אז זה אפשרי, אבל צריך אור. ואם אתם יכולים לספק לו שעת שמש, יהיה הרבה יותר טוב. כמובן לא הייתי בונה על זה לגדל אותו בתור צמח בית, אבל אנשים עושים את זה בדרך כלל, על עדן החלון אפשרי לגדל אותו. וגודל העציץ, אתם יכולים לשמור אותו על עציץ קטן, אפילו של 5 ליטר, אבל עדיף עציץ יותר גדול, בין 10 ל-18, 20 ליטר, עדיף. אם אתם רוצים לשמור אותו בעציץ קטן, אז פשוט כל שנה, או כל פעם שאתם רואים שהוא ממלא את השורשים, לקחת, לגזום לו את השורשים, ולשתול אותו מחדש עם חול חדש, ופשוט לזרוק את השורשים הישנים, גם לגזום חלק מהצמח. זה מאוד חשוב בתקופה הזאת, עדיף לעשות את זה בתחילת האביב. אפשר גם בסתיו, אבל עדיף בתחילת האביב. חוץ מזה, עדיף להשתמש בתערובת או בכבול עם פרלייט,
שהקרקע תהיה קצת מנוקזת היטב ואפילו מעובררת. כדאי לשים גם חומר אורגני אבל לא מחייב. עונת הפריחה יכולה להיות בין סוף החורף עד הקיץ בדרך כלל, אבל ראיתי גם כבר בסתיו פורח, וחוץ מזה לא משהו מיוחד מבחינת הפריחה. גיזום העלים אחרי שהצמח מתאקלם ונקלט היטב בגינה, אפשר לחתוך חופשי עם הגבעולים, אין עם זה שום בעיה. כמובן לא לחתוך פחות מ-5 סנטימטר מעל הקרקע את כל הצמח, ואם יש לכם מספר ענפים אפשר גם פחות מ-5 סנטימטר. מה אפשר לעשות עם זה? אז אפשר לעשות מזה ממרחים, להשתמש בזה בתור תבלין או בתור עשב טיבול. יש לזה גם תכונות רפואיות, ואפשר גם לבשל עם זה בתור עשב טיבול, פשוט לבשל עם זה. חוץ מזה, צמח מאוד מאוד קל לגידול, אין לו דרישות מיוחדות, זה בדרך כלל לשים, לדאוג להשקיע הסדירה והוא יגדל. ומבחינת גיזום באמת אפשר כל השנה תרגישו חופשי, ובאמת אפשר להשתמש בו. אם אתם לא משתמשים הרבה ואין לכם מקום בגינה, לא לתת לצמח להשתולל, לשמור עליו קטן, אפשר אפילו בתוך הציץ קטן, שלמנוע את הגדילה שהוא מאוד אגרסיבי, וגם את התכונות האלופתיות שלו שימנעו צמחים אחרים לגדול. ואם אתם מגדלים אותו בציץ, עדיף בציץ נפרד כמובן. זה לא צמח שכדאי עם עוד הצמחים אחרים, כי הוא מאוד אגרסיבי, וגם השורשים שלו מאוד אגרסיביים. טוב, זה הכל מאורגניקו. אל תשכחו לבקר באתר, לעקוב אחרינו לרוץ יוטיוב. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים להגיב בהערות, וכמובן אני אשתדל לענות לכל השאלות. למעט זה, לעשות לייק לסרטון, וחוץ מזה, אם יש דברים ספציפיים, תמיד אפשר לפנות אלינו בפרטי, ואם תצטרכו עזרה ספציפית, כמובן אפשר